מי זה תומן עם סנייפר? וואלה זה. זה... מה זה אמרתי? הוא הולך עכשיו ונשאר פה. אבי! אמרת שאתה הולך, לא? לא, ביי. יאללה, הוא ברק עליי! מה זה? מה זה? מה זה? תודה. מי זה הודיע? בא מאחורה, כמו איזה... נבלה. זה לא עונה. זה לא עונה. די, מה זה? גם קדימה, גם אחורה, גם מהצדדים. תורידו, הכל טוב. אתה יודע איך להגיע אליו לנשמה. די, אני יוצא מהמשחק בקיצר. לא, מאוד הוא מאוד. מגיע לאיפה זז, איך הוא לוחץ על כל הכפתורים. אבי, לא בקצב, 6, 7, 10, בום, 30, 11, הפלת את התוכנה. תעבירו למוסדות. הפאלי, תראה, אתה מבין, משחק את הנשקים יענו שחורים, משחק אותה. הנשק שחור יענו, שלא יחזר.